בית"ר ירושלים העונה, צמד שלך. אפשר להגיד שבית"ר פתחה את העונה כמו שצריך. כן, פתחנו את העונה כמו שצריך ברגל ימין. כולם שיחקו טוב, חשוב מאוד שניצחנו היום, אנחנו מאושרים מאוד על הניצחון ואנחנו צריכים להמשיך לעבוד קשה בשביל לעשות משחקים טובים בהמשך. תגיד, כשהגעתם לפה בצהריים, האמנתם שאתם יכולים לראות מהמשחק הזה עם 3-1 אחרי כל הביקורות על הקבוצה, סגל צעיר, אמרו בית"ר תילחם על התחתית והנה, משחק מצוין. כן, קודם כל באמת בית"ר עונה תילחם בכל משחק, אנחנו צריכים לראות כל משחק מוכנים ולתת את המקסימום. מאמינים, תמיד אנחנו מאמינים, ואני שמח מאוד שבאמת עשינו את זה היום וניצחנו. בוא נדבר עליך, מתי פעם אחרונה נתת צמד בליגה? האמת שזה לא משנה, הכי חשוב שהקבוצה ניצחה, באמת זה הכי חשוב, נפל בחלקי יום לכבוש וזה משמח אותי, אבל הכי חשוב בשביל הקבוצה שניצחנו, זה הכי חשוב. לסיום, יום שלישי בית"ר ירושלים יוצאת למשחק קשה בבאר שבע, איזה בית"ר נראה שם? את בית"ר שהפסידה שם 3-0 או בית"ר שראינו? זה משחק, באר שבע בחוץ זה משחק תמיד קשה. אנחנו מקווה שנבוא מוכנים ונעשה שם תוצאה טובה וננצח. דובנאי, משחק פורה בבית"ר ירושלים, לא חושב שחלמת על תוצאה יותר טובה מזאת. כן, אני חושב שהקבוצה שיחקה טוב. לפני המשחק היה הרבה חששות, בגלל שלא היה מחנה אימונים ועוד כמה דברים מסביב. אבל בסך הכל אני חושב שהשחקנים הם שחקנים מקומיים, נמרצים, בעזרת הקהל האדיר של בית"ר ירושלים. לא היה לנו ברירה, רק לנצח את המשחק, ואני חושב שהתוצאה 3-1 מקפרת אותנו, אנחנו לא חזירים. מסתכלים על המשחק בבאר שבע. בוא תספר לי אחרי שיטת הסיום, מה אתה מרגיש? אחרי כל מה שעברת, אתה בא לפה למועדון גדול, אתה מנצח, רואים גם את החיבור של השחקנים, את האהבה שהשחקנים נותנים לך, איך אתה מרגיש? אני חושב שזו התשובה לכל אלה שחששו. בכל מקום שהייתי נתתי את כולי, בכל מקום שהייתי הבאתי תוצאות, ואני בטוח שבעזרת כולם, בעזרת השחקנים, בעזרת ההנהלה, בעזרת הקהל ובעזרתי, אני חושב שהקבוצה הזאת תעשה דברים יפים העונה. ברור שאנחנו צריכים חיזוק, נעשה מאמץ להביא חיזוק, אבל בגדול, קלה גדולה, 3 נקודות ראשונות, מאוד חשוב לפתוח את העונה, אני לא זוכר מתי בית"ר ירושלים פתחה את העונה בניצחון, מקווה שיבואו עוד אחריה. שאלה אחרונה, יום שלישי בית"ר ירושלים יוצאת לבאר שבע, רק לפני 3 שבועות הפסדנו שם 3-0, איזה בית"ר נראה שם, בית"ר של היום? אני מקווה מאוד, השחקנים צריכים להבין שמבחינתנו היום הם יכולים לשמוח, אבל כבר מחר בבוקר יש אימון, והמשחק הזה צריך להיות מאחורינו. מקווה מאוד שכולם ירדו לקרקע, ובליגה הזאת כל משחק הוא לגופו, ואין קשר בין משחק אחד לרעהו. מקווה מאוד שנעשה משחק טוב, ונעשה גם תוצאה. תודה. קובי, איך הרגשה לפתוח את העונה עם ניצחון? הייתה ניכרת עליכם הרבה התלהבות? כן, שמח מאוד לפתוח את העונה עם ניצחון, זה היה חשוב מאוד לביטחון של השחקנים. אני אישית תמיד טענתי שיש פה קבוצה טובה, עם חומר שחקנים טוב, שרק צריך להתחבר ולרוץ ביחד. אני שמח שיש פה שאנחנו המון שחקני בית שמשחקים ביחד, אנחנו צריכים לשמר את זה, וזהו, צריך ללכת לנוח ולחשוב על באר שבע יום שלישי. מה עשו לכם חילופי המאמנים ממש לפני פתיחת הליגה? אתה יודע, זה יכול לבוא גם לטובה וגם לרעה, אני שמח שזה בא לטובה. דוד היה חסר לנו מאוד, הוא הכין אותנו טוב לליגה, רואים את זה. והוא יבלבה עם המנטליות שלו ועם השיטה שלו, וגם הוסיף. לפעמים זה קשה שמתחלפים הרבה מאמנים, אבל לפעמים זה טוב כי אתה לומד יותר. וזהו, עכשיו אנחנו נצטרך שוב, כמו שאמרתי מקודם, ללכת לנוח ולהיות פרוגרסיביים יום שלישי נגד הפועל באר שבע, ולהבין את הנקודות, ואני שמח מאוד שבא היום הרבה קהל, צריך לתת גם מילה טובה לקהל, שבא ותמך כל המשחק, ואני מקדיש את הניצחון בשבילו. תגיד קובי, כשאתם מגיעים פה לאצטדיון רמת גן, וכולם בעצם מספידים את בית"ר ירושלים ואומרים בית"ר ירושלים תילחם על הירידה, והנה בית"ר ירושלים באה לפה, אתה יודע 3-1 זה גם תוצאה שהייתה יכולה להיות הרבה יותר גדולה. מה בעצם, איך אתם מרגישים אחרי המשחק, ובעיקר לאור הביקורות שהקבוצה ספגה לפני המשחק? אנחנו השחקנים כל הזמן מדברים בינינו על מה שכותבים ועל מה שאומרים. הנה כבר זו הזדמנות פה להגיד שאנחנו קבוצה שמאוד מחוברת ומאוד מאוחדת, וכל הקשקושים שיש בחוץ זה סתם לעשות אש והכל בסדר, ואנחנו צריכים לבוא למגרש ולתת 100%, ושכל אחד שיבקר אותנו, העבודה שלנו זה על הדשא. דיברת על הקהל, ניצחתם היום 3-1, זה יכול להיות תוצאה הרבה יותר גבוהה, הצגתם כדורגל טוב, שטפתם את המגרש, מן הסתם עכשיו הציפיות יעלו? אני מקווה שכן, אתה יודע, מבית"ר תמיד מצפים, בית"ר זה מועדון גדול, וגם כשיש רכש, גם כשהעונה טובה או פחות טובה, תמיד מצפים בית"ר ירושלים,
נעשה את הכל בשביל לרצות את האוהדים ולשמח אותם כמו